קיץ. שבו לילדים ועמדו נאורים ואני אספר לכם סיפור מגילו אבל לא כמו כתוב בתנא אלא כמו שאני שמעתי מחבר ששמע מחבר הרי ככה דברים קורים כאן לפני הרבה שנים בעירס רחוקה יותר רחוק ממגרש כדורסל יותר רחוק מפינת חי, תמשיכו משם עוד הרבה מזרחה, שבטן שלכם עושה גורו גורו, תעשרו במסעדה בדד אסל וידד, תנשנשו משהו ותמשיכו אפילו יותר רחוק מקיבוץ ישן אמיתי, תעברו חולות עד שתגיעו לשושן אבירה. שם בבית קטן גר לו בני איראן, ושותה קפה ב9 בבוקר. אל תשאל, לא ישנתי כל הלילה, גיא. בבית הסמוך לו גר מרדכי. בן מרדכי! אלן בנימין. בנימין, תראה מה זה. נגמרה הבירה בשושן. והתחילו לייבא בירה מפטוסיאן. אל תדאג, זה לא יתפוס. הבעלים לא משקיע כבעבר ויצא לי לימודי טייס. השטיחים לא נראה לי לחזור כל כך מהר. למה? לא יחזור? עזוב. כי מלמדים אותם לעוף לפני שהם נוחתים, זה שיטה כזאת. אוקיי, עזוב אותו. תגיד לי, ראית אתמול בטלוויזיה? לא ראית את המרוץ? לזמר שמבשל וגם שר? קמצנים בני, קמצנים. נראה לי אפשר לחלק איזה 3 תוכניות. לא, לא יצא לי. ישנת, אה? אל תשאל. זוכרת אסטריקה? שלך? אסטריקה שלי, שלי. מה? היא זכתה מקום ראשון, והיא הולכת להתחתן עם המלך אחשוורוש. מה זה? שאתה שומע? היא גם בוגדת, גם שרה, גם הופעה. גם פוצחת בדילוג ומחלקת. לא מאמין, אה? תראה, תראה! תראה אותו עם פה! הנה! אסטריקה! פה! אוי, ליד שולחן העוגות של מיכל, והנה פה אחרי דקה, לא נשאר כלום! תראי את הביס, מהשולחן, יש ממש שיניים של קריש! לא נכון, היא נבחרה ביושר, אל תלכלך! והנה פה! ליד הזמר הקונדינג'י הזה, שהסתפר. למה? לא יודע דווקא, היו הרבה מועמדים השנה. לא יודע מה קרה לסאונד שלו. בוא
אבל סיפור שלנו ממשיך. השמועה על המנסחת בריאליטי הדהד בקירות הארמון והגיע גם לאוזניו של מלך אחשוורוש, שמיד קרא למשרתו האישי האמן. אמן! מי ניצח? אני שמעתי שניצחה בחורה גבוהה? גבוהה? כתוב פה שהיא גדולה במדים? מדהימה היום לך כמו שלי? 127 מדינות? זה לא הולך ברגל. תביא, תביא מירה. הנה בבקשה מלכי, הבקבוק האחרון, מלכי. מה טוב? ומה נשתה בנשף היום בערב? אל תדאג מלגי, אני הבאתי בירה מקדוסיאן. איך הצלחת להשיג אותו? הנה בבקשה. הוא חודשים לפלאפון. אל תדאג, אני ביקשתי להזמין את הנסיכות בערב? המסיבה היא רק בערב? כן, אני יודע. אבו מסיבה, תגידי, מי אחראי על הדי-ג'יי? אני מלכי, אני. ומי אחראי על הברק טבעי? אני כמובן, מלכי. ומי אחראי על האוכל? אני מלכי. כל הכבוד לך. כן, אני. תאמין לי. כן. לפעמים יש לי הרגשה שרק אני ואתה במטה הזאת. מה שהמלך לא ידע, שביתו של אמן, כופה בבון, התמודדה גם היא בתחרות וזכתה רק במקום שלישי אחרי אסתריטה וריטה. ובראשו כבר זמה מזימות, איך ביתו החיפושי תחליף את אסתר ממש לפני חתונה. סיימת? מלכי, אני אצטרך אני יודע. קשה להשיג לוחמים טובים בימינו. זה לא, להפך מלכי, יעלו ויבואו מיטב לוחמי עם המלאכה. בואו נראה, בואו לוחמים של המלאכה, בואו נראה כולם. שלנו רק באימסון. מה זה שלנו? הוא היה מאמין
שבחורה קטנה כמון. תזכה בפרס הגדול. כן? אני רואה פחברים בכל מקום. אני עבדתי במפעל הבירה, שושן הבירה. אבל אז מרדוסיאן קנו את המפעל ופיתרו אותי, כי הרמתי רק משטח אחד בכל פעם. איך? ממש הדרת נשים. ממש הדרת נשים. ומה איתך? אני הייתי אחרי שדרן ראשי, הייתי אדריכל צעיר מצליח. הכל היה טוב עד שהגיעו הילדים, אתה יודע, תודה. ילדים? ילדים של מי? שלי, שלי, זאת אומרת. גם של אשתי, של זרש. זרש? כמה ילדים יש לך? זה התחיל בשתיים, אבל עכשיו אתה יודע, כמעט יש עשרה יש. ילדים זה בלגן, זה יכול לפגוע בגזרה. כן, כן, אחרי בגזרה שלה. עובדת את כל הגזרה בגזרה שלה. כל מודעת גוש הגזרה שלה. תגיד לי, אסתריקה. כן. אני צריך ממך עזרה קטנה, אתה יודע, בימים האלה ממש אני עובר דירה, אני צריך, אתה יודע, לעזור לי בדברים קטנים, להעביר כמה דברים. אבל מה עם הילדים שלך? לא, אין ש... לא, אין ש... לא, אתה מבין לא נכון, הם עוזרים, הם עוזרים מאוד. למשל, כל הפייזטות למשל, אני כבר לא זוכר, כולם מבחינתי פייזטות. העבירו את כל הפלייסטיישנים שלהם, אבל את יודעת, הם בפעולה של הגיבה, זה לא מסתדר להם. משהו קטן חצי שעה, לא יותר מזה. אדריכול עלק, אני זוכר אותו בהתחלה, אפילו קו ישן הוא לא יודע לעשות. בקיצור, אתם כבר מבינים שתיים דברים. אחד, התוכנית של אמון הייתה לקיבור את אסתריקה הקטנה שלנו במעבר דירה ואז להכניס את ביתו המכוערת מתחת לחופה במקומה מבלי שהמלך אחשוורוש ידע. ושתיים, שהסיפור הזה לא נגמר ושאתם לא הולכים בשום מקום. אני מזמין את כל החיות, הפרחים, אז אמרים, וכל הילדים שלא היו בבמה, תעלו עכשיו. אני אמרתי אתכם תהיו בשקט, גם אתה שם בסוף.
תאמינו לי שסיפרו לי את הסיפור, גם אני חיכיתי. יוסי, תוריד יד שלך. תאמינו לי שסיפרו לי את הסיפור, גם אני חיכיתי שהוא ייגמר. בקיסור, חתונה התחילה בדיוק בזמן ובתאריך שמליך קבע. יום לפני, שמרוקאיות מתחילות לקום בפסח. אחר כך זה בלגן, נכון איריס? כולם הגיעו, נסיכות, נסיכים, מלכות מלאכים, אפילו בני הגיע, ממזר בן ממזר, שם אישה שלו במכון יוגה, בא אוכל חינם, הביא מעטפה ריקה בלי כסף. מכל המדינות מלא עסקנים וחברי כנסת מכל סיעות. כולם היו שם. מרדכי מסתובב כמו אפוטרופוס גאי בין אורחים, לאוחס ידיים ומחפש אסטריקה קטנה שלו. מחפש? אפשר לחשוב שאפשר לפספס. זה או שהיא פה או שהיא לא. עומק! בנימי! מה העניינים? מה טוב! תודה, אוכל, שותה? כל המופעים כבר, החבר'ה פה תוכנים, תרים איתי איזה בקבוק, מגנוסייה. איפה אסטריקה? איפה אסטריקה? אסטריקה? אני בטוח היא פה, איפה היא פה לא לא, אתה לא מבין. מי יכול להעלם אותה? אם היא לא תתחתן עם המלך, אני לא אקבל את הבית של המן. ולא מההתחלה נכנסנו לכל הסיפור הזה בגלל זה. הנה, רגע, אולי... אולי גם... מתחת לחופה, מחוסה באיזה וילון או שתיים? איזה כן, תפקוק, תפקוק. טוב, אני מוכן, בואו נתחתן. יחי המלך! ואז, שמלך התקרב לקהלה בסעדי מלכות והאמן ממזר שמח מהצלחת תוכנית שלו ומרדכי כוסה סיפורניים רגע אחד לפני מקדוסיה, הבירה של שושן ואז קרה הנס המלך הרים את האינומה ומתחת לה הייתה אסטריקה בחיוך מאושר והם התחתנו אני מקווה שהרכבתי את זה